מכינים סירופ שוקולד, כוס סוכר, חצי כוס קקאו, קקאו שיהיה קקאו משובח, אוקיי? נדליק פה את האור. לתוך התערובת הזאת אני מוסיפה 3/4 מים, ורבע כפית מלח. כמות כזאת של מלח. אני ממיסה את הסוכר עם הקקאו, עד שזה יהיה מרקם חלק, וכמובן שהקקאו שלא יהיו בו גושים. הנה, הוא כבר מגיע פה לרתיחה. אני פשוט עכשיו לא יזוז ממנו למשך 2 דקות. התהליך הזה פשוט מסמיך אותו. לא לבשל אותו יותר מדי, כי אז הוא כבר יהיה ריבת קקאו. אנחנו לא רוצים לעשות ריבת קקאו. עכשיו אני מוסיפה, אוקיי, כפית וחצי של וניל, תמצית וניל, בואו נראה אותו. עכשיו הוא מאוד חם, הוא יתקשה כשהוא יהיה נוזלי. זהו, זה המרקם שלו, ככה אני רוצה אותו. נראה לכם ביד, ככה אני רוצה אותו שהוא חם. הוא עדיין יתקשה, אז אני מקבה את האש. כל התהליך הזה לא לקח יותר מ5 דקות. סירופ שוקולד, שיהיה לכם בהצלחה.